העמדנו את החינוך כנושא שיעמוד בראש סדר העדיפויות שלנו. אנחנו בונים יותר גני ילדים ובתי ספר, אני חושב, מכל עיר אחרת בארץ, ולו גם הערים היותר גדולות מאיתנו. במסגרת הבנייה הענפה, אנחנו בונים היום שני בתי ספר שש שנתיים, אנחנו בונים 5 בתי ספר יסודיים ו-38 גני ילדים. העירייה השקיעה למעלה מ-100 מיליון שקלים רק במוסדות חינוך. אתגר נוסף בפניו אנחנו ניצבים הוא העובדה שרוב ההשקעות כרגע בבניית מוסדות חינוך חדשים הם באופן טבעי בשכונות החדשות. אנחנו ניגשים להשקיע מאמצים רבים וכספים רבים על מנת לשפר ולשדרג את המוסדות חינוך, את בתי הספר וגני ילדים בשכונות הוותיקות וגם לבנות מוסדות חדשים. אנחנו נאלצנו להיכנס לעבודה מהירה ומאומצת על מנת להספיק ולבנות את בתי הספר שאנחנו זקוקים להם על מנת לתת את השירות לתלמידים ולציבור. יש לנו פה דוגמה מאלפת מאחוריי של בית ספר שתוך מספר חודשים הצלחנו להרים אותו, בית ספר שהוא ילד תפארת, באמת ברמה הכי גבוהה שאפשרית. אפשר להתמקד בכל שכונה ושכונה ולראות איך אנחנו סוגרים פערים בכל מקום ומקום. בשכונת נווה גן נבנו מספר מתחמים של גני ילדים. החלה בניית בית ספר עוזי חיטמן, בתוכניות העבודה לבנות בית ספר יסודי נוסף ושש שנתי בשכונת נווה גן. נכון להיום הכשרנו את הקונסרבטוריון לבית ספר עוזי חיטמן כמבנה זמני, השקעה של מיליונים כדי לתת מענה בטוח לתלמידי בית ספר עוזי חיטמן. בשכונת אם המושבות השלמנו את בית ספר השש שנתי אחד העם באמצעות בנייה של חטיבה בפייפייה עם אודיטוריום וספרייה. בשכונת הדר המושבות החדשה בנינו את שלב א' של בית ספר חיים חפר, מתחילים את הבנייה בבית ספר פאול קור, השלמנו מתחמים נוספים של גני ילדים. בתיכון ברנר אנחנו עומדים לבנות מבנה חדש בין 1,600 מטר רבוע בשנתיים הקרובות. במסגרת הצרכים המרובים לבניית מוסדות חינוך הובלתי מהלך של בנייה של דרכי גישה למוסדות החינוך השונים שכוללים כבישים, דרכים, מדרכות ומגרשי חנייה ליד אתרי הבנייה ובסמוך למבנים שקמו. השקענו במבנים שיהיו מונגשים, מבנים שיתנו מענה לספורט, לצרכי הפנאי, לספריות ולשאר הצרכים של שאר התושבים. נושא נוסף שגורם לי לסיפוק גדול הוא השקעות שלנו בנושא של החינוך המיוחד. אנחנו שמים דגש מיוחד לזה ואנחנו גאים להיות אחת הערים המובילות בארץ בתחום של החינוך לילדים בעלי צרכים מיוחדים. ואנחנו מגיעים לתחילת שנת הלימודים כאשר באמת אנחנו ערוכים ומוכנים ומספקים לתלמידים את המיטב של בתי הספר להם הם זקוקים. הבטחנו לציבור שנשים את החינוך בראש סדר העדיפויות שלנו וזה מה שאנחנו עושים. אנחנו רק בתחילתה של הדרך ואני יכול להבטיח לציבור תושבי פתח תקווה שאנחנו נעשה ונוסיף ונבנה ונביא את מערכת החינוך שלנו להיות מהמובילות בארץ. אני אישית ליוויתי כל פרויקט ופרויקט. הייתי בכל גן, הייתי בכל מבנה חינוך, עסקתי, עקבתי, ביקרתי. מדובר במבנים מפוארים שישרתו את צרכי התלמידים במשך שנים רבות. בהזדמנות זו, ברצוני לאחל לכל תלמידי העיר פתח תקווה או למשפחותיהם, שנה שקטה ופוריה, שנה של הישגים והצלחות.